איך היו שמים הגזר גם עם הכרוב ביחד או ב... לא, כאילו הגזר הייתי מביא חול מהגבד שם, היה נער, היה חול. איך שספירידון גרו? חול, אה? איך שספירידון גרו? כן. על ידי יש גשר, היה נער, לא יולך. שמים במקלט חול, שמנו קרש ככה, גובה של... היו תוקעים את הגזר ככה בתוך החול. וזה עמד עד אביב. שמתחיל לצאת פריחה ממנו. תפוח אדמה גם כן היו מכניסים שם, היה חלק מכסים עם קש. תפוח עץ, היה מין סולם כזה. עץ טבעות, שמים תפוחי עץ ככה אחד אל ידי שני, אבל שלא ייגע אחד בשני. כן, אם הם נוגעים אז הם מקווים. כן. וכל מיני ירקות היו, פלפלים כאלה, כבושים, וכל מיני. בצל היו קונים, שם עשו בצלים אדומים כאלה גדולים, עשו מין... צ'פה. צ'אפה, כן. צ'אפה. צ'אפה קוראים לזה. צ'אפה. עושים צמות כאלה עם ה... עושים אורך כזה, היו תולים. חופש הגדול מהבית ספר, חודשיים. מה אתה יכול לעשות? ילד יהודי מסתובב פה, מסתובב שם, ואין שום חברים. נו, כולם עסוקים בשדות, הולכים, בבית לא יושבים, יושבים כל היום בשדה, בערב הולכים הביתה. אז הייתי הולך לחפש פירות בגינות של הגויים. פירות. ידעתי כל בית מאיזה פירות יש לו בגינה. הייתי לוקח פירות, מריד מהעץ. הייתי בא הביתה, היה לי סליק עם קש, אם לא היו כל כך מבושלים. מתי שחרקתי לסליק, אכלתי. היה תרנגולות בחצר. הייתי לוקח מחט. אז תופיע שני חורים לביצים, הייתי מוצץ ושם בחזרה את הביצים. אם היית בא לוקח את הביצים, מה זה ריק? לא ידע, לא יסתם. ביצים ריקים. היה לכם גם צרות או רק תרנגולות? תרנגולות בבית, ככה, כמה תרנגולות, היה לנו 10, 20, אני יודע כבר. קצ'קל. האווזים היו הולכים שם מאחורה של ה... בית הולכים לנהר שם משחקים עם הקטנים וחוזרים לבד כאחד אחרי שני הולכים ככה אחרי האמא שלהם הם הולכים אחרי זה פלא איך שמכירים לך את השני תמיד באותו סדר? אחד אחרי השני אחד אחריו אחד אחרי השני היינו עושים אפרוחים בבית מקצ'קל אחר כך תרנגולות שמים תרנגולת עושה יושבת בביצים איפה? בעלול או בבית? לא בבית, בחוץ, בפינה שם בקש אני יושבת על זה עד שיוצא מסכן היושבת עד שמוציא את המיער הפרה הזה לפרק אהבתי לרכב על סוס, אני וספרידו היינו רוקים שנינו ביחד, על סוס אחד היה להם סוסים וספרידו
אני לא יודע, היה להם איזה סוסה, משהו כזה. עכשיו יש להם טרקטור. חבל ש... חבל שנפטר, חבל שלא ביקרת אותו. תאר עצמך, בן אדם הגיע לגיל כזה בריא ונדרס בכביש. בברצקו שהאוטו ידרוס אותו? נסע בלי... נסע נהג שיקו בלי אורות. שם פעם בחודש עובר איזה אוטו. פעם, עכשיו זה כבר לא. יש להם אפילו סופרמרקט קטן כזה. כן, יש להם שם. כן, שני בקבוקים עומדים מחכים. היה בזמנים, היה חנות קואופרטיב, היה קודם לזה. שם היו שותים יין. זה החנות הקואופרטיב. כן, זה החנות. השיקורים בחורף, שלא היה להם כסף, זרקו אותם החוצה. כן, בקור. ומה זה ההונגרים הכל בסביבה שלנו? כן, כל הונגרים. הרומנים, רק ספירידון היה רומני שם, בין ההונגרים. רק הוא, משפחה אחת. כל האורך של הכפר הזה, כולם הונגרים. הרומנים היה שהשטח הררי. שם איזה כנסייה קטנה היה להם. חצי כנסייה כמו שיש להונגרים שם. חצי. להונגרים יש כנסייה גדולה. שם זה כנסייה גדולה היה, כן. כל יום בשעה 12 היה הולך אחד. פעם זה... עם הגלונגים. אתה היית עובד בבית חרושת או זה המשהו? לא, לא, מה, הייתי ילד, מה לעבוד? לא היית, כמה. אבל מה, היה שם דנוביה, פירמה שהיה מביא עצים עם כזה, איך קוראים אלה? רכבל. רכבל, על הכבל. היו גומרים עצים להסקה. זה היה מבוק. כל העצים להסקה זה היה מבוק שם. אז שם לפעמים היינו גומרים. היית זורק דרך הגדיר של הבית חרושת, ואחר כך כבר הדרך היה הביתה. לפעמים לא היה שומר שם. לפעמים... לא היה. היה שם עוד בית חרושת של שני יהודים היה. יותר למטה. אז זה נשרף, לא יודע, אולי שרפו אותו בשביל ביטוח, מי יודע מה היה לו. היה אז ביטוחים ודברים כאלה? היה אז ביטוחים ודברים כאלה? בטח ש... ביטוחים היה, תמיד. אז פתאום ראינו שלבד של אש נשרף. זה נשרף מהר. הכל מעץ ויבש. תגיד, היה לכם שטח גדול לפני הבית חרושת ששמו את העצים? בטח. גדול, ענק. בטח, היה. ראיתי כמו מהבית של חלחו עד לנגבה. יותר גדול. כן. עצים כאלה גדולים. כן, כן. וזה הכל נעשה בבנה? כן. מצד אחד נכנסים, היה לה שטח ומורידים. אחר כך היה לוקחים לפי מידות. עשו שטח איזה, 7 מטר, 6 מטר, 4 מטר. אחר כך מגלגלים את זה ל... היה עגלות עם משילה, שזה שמים אותו על עגלה, וזה נכנס לבית חרושת עד הגטר.
הגעת אל חותך לפי מידות, מה שיש הזמנה. פשוט הם מעבירים את הסכינים. כן, אז הם מכוונים את הסכינים לפי מידות. מה, שמים חתיכות מתכת יותר או פחות? יש כל מסור, בין מסור למסור, יש עץ מבוק, עוד דופקים את זה לפי מידה. מחזקים את זה למעלה. זה יהיה מתוח. זה יורד ככה. ככה, כל הזמן ככה. והעץ, לפני שנכנס לגדר, יש גלגל כזה, רוחב של זה, יש לו חריצים, שזה מגלגל את העץ. מותח אותו לפי קדימה, זה מגלגל קדימה. כמו שזה מקוון, איך שחותך, הכיוון שלו עוד סנטימטר, עוד ככה. מבין. זה בין אוטומט, זה אותו, הולך. ואחר כך זה יוצא, יש, העץ לא ישר, אחר כך יש סירקולה, שהוא חותך. אתה עושה עץ רוחב כזה, עושים כמו חותכים כאן ומודדים איזה רוחב אתה צריך שיהיה לך העץ. כן. אז הוא חותך הלאה. היו רוצים לטס כאלה של 2 סנטימטר, 4 סנטימטר, כל מיני הזמנות. זה הקטר, קטר גדול? המכונת קיטור הגדולה? כן. אני חושב כמו רכבת של המנדט, אני חושב. כן? ימין כזה. אבא עשה שם אמבטיה עם טוש, עם אוויר, עם חום. כן, עם הקיטור, מהקטר. הוציא את זה, שזה מוציא כזה אוויר, אתה יודע. כן. אז עשה צינור, עשו את צטבעה שם למעלה, עם ספסל לשבת, שאתה נותן אותה מהמוכנה. כן. נתן כזה, אוויר חם, כן. השונה כזה, כן. כולה אתה מזיע, מוציא ממך את כל. של הפועלים גם או? לא, ממש לא משל, משל עצמנו. יש תעשיית פלדה, לא? מה אני יצאתי הרבה מהכפר? פעם לאיזה הערה 20 קילומטר משם. פעם היה הרי הערה קטנה מברצקו 15 קילומטר. תלוס הקוייסק. שם היה שוחט, היינו לוקחים, אני ודוד ברוך. מה אתם נוסעים עם הגלח? כן, עם סוס. כמה זמן זה היה לוקח? 3-4 שעות? אתה לא יודע איזה סוס היה. Thank you.
אמא הייתה מפתה אווזים לפסח, היה איזה 10 אווזים כאלה. אז עשינו שמן אווזים בשביל כל השנה. עם הכבד היה כאלה גדולים, היו שמים בתוך השמן. מתי שרוצים, היום מוצאים חתיכה. וכזה היה נשמע כל הזמן, היה צריך להיות. כן. היה מכשיר מיוחד, עם מכשיר, מקום קריר בפינה. מה אני עושים? אני וזאת ברוך נסענו. אני חושב שבחודשים האלה, בחורף, אני זוכר היה רוח, ושלג, וקור. נכנסתי, היה שמיכות האלה כחבות מצמר. נכנסתי ואחר סוס לבד ידעי איפה ללכת. נכנסתי בתוכו ביד השער, אז הוא נעצר. של השוחט. של השוחט. סוס ידע איפה השוחט גם. לא, שחזרנו הביתה. עד השער נעצר וזהו. אז התחיל את עבודה עם החתכים של האווזים. הלו יש שומן, האווזים מוצאים וחותכים חתיכות מרובעות קטנות. מה עושים עם זה? מתגנים את זה? מבשלים את זה ואז השמן יוצא ויגרידנו. האור הזה שיש פה השומן, אז השמן יוצא ממנו ונשאר כזה משהו טוב לאכול כך. ומהפולקה שעושים, שמים אותו ב... שמים את זה פלפל, פלפל שחור, טובלים ככה. אני זוכר משהו תולים על הבוידים. מעשן, להשים. הייתי עולה למעלה, הייתי תולה שם. מה, בבוידים היה עשן? שמבשלים בבית, עשן נכנס לבוידים. על הבוידים? לגג, כן. וזה היה מעשן. לא היה ערובה? לא. השן יצא בתוך הבוידים. מעניין. בתוך הבוידים. ובמשך הזמן, כמה זמן נהיה מאושן. ועושים שמן. אז בחורף מורידים פולקה שתיים, עושים במרתף היה חבית גדולה כזו עם כרוב כבוש, אבל התחיל בקטן, אבל התחיל. היה אצלנו איזה תחנת קמח מאחורי הבית. אז התחיל עם משור אחד. היה בן אדם שם, הוא הבין, של תחנת קמח. הוא התחיל לגטר עם משור אחד. מפני שמיים לא יכלה לשים שני משורים או שלוש. לא היה מזרם כל כך גדול. רק משור אחד יכולה. הכוח של הגלגל שהסתובב מהמים, הוא לא יכול לחתוך את שני פה, רק משור אחד. ככה התחיל. אבל זה לוקח חצי יום, יום עד שזה מנסה. אז זה לקח, זה לוקח זמן. מול עץ כזה, של 50 או 60 סנטימטר, לכל אחד של צול, עץ, לוח של צול, עד שזה עובר, זה לוקח זמן.
קיבלתם את העצים? מה? מאיפה אתם קיבלתם את העצים? היו שם כל גוי, היה לו איזה שטח של יער. יער. אז היה מותר לחתוך מ-30 סנטימטר למעלה עצים. אסור היה. רוחב 30 סנטימטר. אובי. כן. אסור היה לחתוך עץ יותר דק. שימשיך לגדול. אז מה, היה הולכים לעירייה, זה היה להם פטיש כזה עם חוטבת. היו חותכים את הפלפה, הם עושים חוטבת על כל עץ, כל בולץ. אבל היו עושים... גם מהצד. היה עץ. שם שזה העץ הכי חזק, היו עושים רעיתים מזה, רעיתים כבדים. אני זוכר בלילה אחד הלכו את השישה זוגות ספרים שהיה אצלנו, איזה יער היה, היו עצים אלו ישרים יפים, בלי סנטקים כאלה, לא בלי, יחלק, צ'יק צ'ק חותכו. בלילה הביאו את זה להתחרושת, ישר הכניסו אותו לשפיטה. כן. זהו ששילמו, שם, מי שאחראי, בקשיש. שם, רומניה תמיד לקו בקשיש. מפקד המשטרה היה משטרה בכפר. כל ראשון לחודש, היה בא עם חייל אחריו, רובב על הכתף, הוא נכנס עליי הביתה, שותה כוסית, 1,000 לב בכיס, תהיה בריא. משכורת. אלו לא היו מקבלים משכורות אלו אז. המשטרה לא היה בכסף. רק המפקד של המשטרה. היית כמו צבא. שירות משטרה. זהו. אוי למוי. ההונגרים היה להם כבר אחר. הם היו שוטרים במשכור. עם גובה, עם תרניגול. ראש. המוצא של תרניגולת. פעם אחת אני הולך, הייתי בטופליצה שם איפה ששלחו אותי ללמוד בחדר אצל הסבא. אני עובר את איזה גשר שם, אני רואה גוי אחד שהיה מברצקו, סותר. הלאה וסלאם, הלאה וסלאם. מוצא אותו שם. איזה דת אתה? בשביל להיות פועל שחור, פועל פשוט הוא שאל אותי, איזה דת אתה? מה זה היה חשוב? זה עוד היה חשוב. אמרתי יהודי, שם את העת, לא רוצה יותר לכתוב. הוא אומר לך הביתה, תבוא מחר אני אתן לך תשובה. כנראה התחשב שם, אולי מנהלים שם, מה הוא דיבר, לקחת יהודי, מה יהודי לעבוד בבניין, עוד לא שמע בהיסטוריה שיהודי יעבוד בבניין. הם לא עבדו בכלל בבניין, יהודי לא. היה חסר להם כוחות עבודה. היה חסר, לא היה להם פועלים. ואחרת באתי, שלח אותי למחשר לקחת מריצה ומת. הוא אומר לך, היה שטח גדול, הוא אומר לך למנהל בוש, תתייצב את שם, הוא ייתן לך מה לעשות. הלכתי מנהל בוש, שם. כן, אדוני, מה רצה? שלחו אותי עליך, המנדס. כן, הוא מסביר לי, שם עבדו יסודות,
יסודות הם עושים מזה 4 מטר בתוך אדמה עד שמגיעים לחצץ, כשמים כבר מתחיל לצאת משם. עשו תברות כאלה גם כן שלא התמוטט בשטח, אתה מבין? זה היסוד ורוחב כזה של 50 סנטימטר. הוא אומר, אתה צריך לקחת את האדמה שהם זורקים החוצה יותר רחוק שם. עם המריצה. עם המריצה. עובדו שם שורה של גויים, איזו שטלה שלמה. ואני צריך את כל האדמה הזאת, מה שהם זורקים, להרחיק אותו, שלא יהיה לחץ. אני רואה הממזר הזה, הממדס, שהוא לקח אותי לעבוד, התחבא באיזה פינה, אני רואה אותו ככה, מציץ. אמרתי, יופי, אמרתי, אתה הולך, בודק אותי איך אני עובד. לעבוד ידעתי, אבא שלי לא היה לי מין כפפות משי. הייתי עושה הכל. היה שולח איתי ליערות לבד, עם אוכל. בשביל הדוד ברוך יושב שם, שחותכו את העצים, היה מקבל, לפי קובים חותכו. לבד הייתי הולך בירות שאתה לא רואה שמש. אתה יודע איזה פחד זה? הייתי מבחן להסתכל אחורה, אולי בא איזה דוב ותופס אותך. בחיי. אבל אבא שלח אותי. תקודה. תקודה זה. אז קיבלו אותי לעבודה, עבדתי. יודע לעבוד, יותר, יהודי. יודע, אבל זה לא יהודי. אבל אני יהודי. זה לא יהודי. יהודי לא עובד בבניין, לא יודע. ככה, שמואל היה יום טובה. שאחר כך רכו אותי עם צועני אחד גבוע כזה. עשו שני ארגזים של בשביל תיק שכבר התחילו לבנות. עשו סיד, היו אנשים שזורקים את הסיד בארגז, את המים, ואנחנו רק עם מדרים, טק, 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 עושים תיק. והיו שיקסס, בחורות סוחבים את התיק. היה להם ארגז כזה עם שני ידיות, היו שופים את זה לבנים. אפילו לא מריצה. לא, הם לא יכולים, אלא זה הולכים ברגל. לפעמים יש מה, עושים זה, עלייה וזה. היו ארגז עם שני ידיות, שופכים ככה לארגז של הבנאי, ככה הולכים וחוזרים. עבדתי עם הצועני הזה לעשות טיפ. טק, טק, טק. כל היום, 10 שעות. אתה יודע מה זה? מדירים כאלה, שאתה סוחב ככה, זה שני, כמו, אתה סוחב שני דליים טיט. זה היה, זה מדירים היו כאלה, יציקה ממש, כמו מסטרינה איטלקית, יציקה אחת. כל הזה לא כמו שפה עושים עם ניטים. חתיכת ברזל ונית. אבל היה ככה רוחב שאתה חותך, אתה יודע מה זה, איזה כוח מוציא לך. אז מה הרווחתי? קילו לחם בשוק שחור. 10 שעות. אבל זה לא היה מספיק. מה קילו לחם בשביל כל המשפחה? אז עבדתי אחר כך, ביקשתי לחבות סיד. הייתי הולך אחרי עבודה, מחבא סיד, עד 11 בלילה על חשמל. הייתי עובד 90 שעות לשבוע, כפול. הייתי מרוויח 2 קילו לחם. אתה יודע מה זה? אני צריך לתת לך כתוב.
ג'יד על הראש, ג'יד, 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 ג'יד. אני גם הראש שלי היה כך, אבל להתחיל איתם לא יכולתי, הם היו יותר גדולים ממני, בריונים כאלה. ג'יד, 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 אמרתי, מה אני עושה עם הנבלות האלה, שיהיה צפסיק. אני נכנס לרעיון בראש, הלכתי לבית מקחת, קניתי 100 גרם שוקולד של שישור. סלש. עכשיו בחוץ היו מוכרים 100 גרם לפי קוביות כאלה, שוקולד עם בשקית נייר. קניתי 100 גרם של שוקולד כזה, בבוקר אני בבוקר, טוב, אללה וסלם, בבקשה, בבקשה, שוקולד. הם לקחו, ראו שוקולד בעיניים. הם לא ראו שוקולד בעיניים. היה לזה טעם של שוקולד נורמלי? כן, סתם שוקולד. זה לגע, זה גמרו לי את המאה גרם, צ'יק צ'ק, שניהם. מתחילים לעבוד, אבל ז'יד כבר לא היה. לא זרמת. אישה שעתיים, משהו כזה. אני מסתכל על אחד, פותח את החגורה, שם את זה על הצוואר, קופץ מרכבת. לא עובר עוד רבע שעה משהו, פתאום השני פותח, שם על הסבר, קופץ והולך גם כן, אחד בא והיה הולך ככה, חוזר בחזרה לעבוד, קיבל התקפה של שישול, קופסים. כל היום היה לי שקט, ואני עושה את עצמי שאני לא יודע כלום, אני זורק את הבנים ברכבת, אני לא שם לב אליהם, אבל אין אחד מסתכל. אמרתי, פה יומת אליהם. האם היו תופסים את זה? אלה טמבלים. היו הורגים אותי. אני בא הבית הבא ואני מספר למה מה עשיתי. דיוט, יוכלו לחרוג אותך אם היו להם שם שכת, היו תופסים את זה. ממה זה בא להם? אלא הם טיפשים. אלא יוכלו לחרוג אותך. שני גויים כאלה, בריונים. אבל היה לי יום טוב, יום שקט. לא שמעת ז'יד ז'יד. לא ז'יד, לא ז'יד, שום דבר. אבל מנהל אחד רצה לקחת אותי לבודפשט. אמר לי, אתה לא יהודי, אל תגיד לי שאתה יהודי, אתה לא יהודי. יהודי אני עובד 30 שנה מנהל עבודה בבניין, אני לא ראיתי יהודי שישים יד על לבנה. אתה לא יהודי, אני אסדר לך תעודות. תעודות, ואתה תהיה משהו מיוחד בבניין. אני רואה שאתה יודע. מה היה? הייתי טיטניק שם, עשיתי טיט. אז אחרי שנה שעובדים, לומדים בנאים, אז עושים להם טסט, מבחן. מה המבחן? אומרים לו, אתה תעשה ארובה של שלוש חורים, ואתה תעשה ארובה של ארבע חורים, אתה תעשה של חור, אבל ארובה צריך להיות פרס 100%. הביאו אוטו של חול, כי לא, לא אינטית, תבנה עם חול, כאילו, אבל זה צריך, עובדו עם פיון, לא עם פרס. פיון כזה, אורך כזה. אז אני אומר לו, הייתי כבר קרוב אליו כאן, למדתי. תן לי גם כן לעשות בחינה. מה הבחינה? אלה שנה עובדים. שעכשיו עושים בחינה, ואתה מה, כמה זמן? עוד שעים, שלוש, אתה עובד טיטניק, אז רוצה לקבל תעודה? מה אכפת לך? תעשה טובה. טוב, התחננתי, אלא שלח אותי למחסן, לאפיון ופטיש. אני הולך, אני גם כן מתיישב על יערים החול שם. היה מסביב איזה 10 חבר'ה. אני מתיישב על אחד, אני מסתכל איך הוא עושה. דבר ראשון,
אני מסתכל איך הוא עושה, איך הוא מודד, איך הוא עושה. הוא עושה שני שורות, אני עושה שורה. אבל הוא עושה ממש על החוט השרה. המנהל הזה היה לו עין, מילימטר היה תופס, האם זה לא ישר. מילימטר. היה הבן שלו גם כן למד, שם, היה בתוך החבר'ה האלה. זה היה בוש? מה? זה היה בוש? לא, בוש לא. בוש היה מנהל קטן, אבל היה שם מנהל עוד יותר גדול. היה רזה, אבל הרשע אכל אותו. הוא היה כל היום ג'יד בנשמה שלי. אבל אצלי היה אומר, אתה לא ג'יד. אני מקלל לג'ידים, אבל לא אותך. איזה נבלות האלה. הוא ראה, מה יש? היה בנו לבורטוריום בתוך המקלט שם, אז בא מנהל אחד שהיה עושה השורה הראשונה להכין בשביל הבנאים, אז אני אביא לי דליטית לשים סימן. עושה חוט וסימן פה, סימן פה. אני לא מתחיל לוקח את המסטרינה שלו, אני עושה לבנים, אני שמתי את ומדביק לבנים לפי האחות. זה היה מקלט, אז בא בנהל הרשע, יושב למעלה, מסתכל, מה אני שם לבנות? שאני שם לבנה. התחיל לקלל, בונגרית יש כללות של חצי שעה אורך. לא סתם, כללות. כללות בלי סוף. ובסוף אומר, אתה לא יהוד. אני עוד לא, 30 שנה אני מנהל, עוד לא ראיתי יהודי ישים לבנה, יד על לבנה. אין דבר. אתה לא יהודי. אז קיבלתי אצלו, היה רושם לי שעות נוספות כאן. היה רושם לי. אבל מה זה היה שווה? צריך לעבוד יום שלם בשביל כאילו לחם. המשפנגר היו מרוויחים, זה כאילו לחם שחור. וזה גם כן לא אפוי. היו מריחים. איפה יש ריח של לחם, היה רצים אותו מהפייה. כולם, או רק היהודים? כולם רצים מי שיש להם צבע. היו כל מיני דברים. היה מוכנות. שגיבשו אותנו מהכפר שם, גרנו בתרגום מורש. אז היה לו אישה עם שני ילדים. כסף לא היה לו אז משהו. אז היה עושה טובות לאנשים שם עשירים, בתוך העבודה שם. במחנה עבודה. במחנה עבודה, היה כנראה עוזר להם. אז מה היה עושים? היה קובעים שהוא כותב מכתב לאשתו שייתן לפסטרנק זה 1,000 ליר נניח. והוא היה כותב לאשתו שילך לזאתי שתיקח כסף. אתה מבין? כן. אז מזה היא חיה. איזה דברים. ובסוף הוא נשאר שם עד סוף המלחמה אצל הצבא ההונגרי, ואת המשפחה כן. שלו שלחו למחנה. כן, שלחו אותנו, אז כן. הם הלכו יחד. ומי ארגן את כל הדבר הזה? הונגרים? מה? או את כל ההגליה למחנות? הונגרים. הוציא אותנו מהעיר. אסרו אתכם או איך? שמו מודעות או אסרו אתכם או מה?
בבוקר מוקדם, ב-4-5 בלילה, בבוקר דפקו בדלת לצאת, 5 דקות, תיקחו מה שאתם יכולים. ולצאת. שמו בלום על הדלת וזהו. יצאת החוצה אתה כבר. היה בתור, שם אנשים באו מהבתים. תור, אחרי תור, והוציאו אותנו מהעיר. היה שם איזה בית חרושת פעם של לבנים, שרופה כזאת. היה רק הקוימן, הערובה, עמד שם באיזה מים, בריחת מים היה שם, גם מוקם. השטח ריק. אז שם הכניס אותם. מגודר היה. כבר הכינו. הכינו. ובתי שימוש, קרשים כאלה, טהרות. ומסביב, גדר וצבא מסביב היה. שמירה מסביב. אתה אפילו לברוח לא יכולת משם. אז אל תשאל מה שהיה שם. קודם כל, אני ואבא התחלנו לאסוף כל מיני עצים. וכן, הוא של... לבשל. בשביל לבשל. כן. אנחנו נכנסנו בקוימן הזה, היה פתח שם, אבל הגשם שנכנס, הגשם ירד בפנים. כן. אבל בכל זאת היה קצת... קצת פחות גשם. קצת פחות. עשינו את הקרשים האלו, שמנו למטה, ישמנו על זה. מתי שצריך משהו להדליק, אז היה לנו עצים, להדליק, לבשל, משהו, מה שהיה. לא היה מה לשתות, לא היה מים. אז הלכתי לאיזה, שהיה איזה גבעה קטנה, שם התחלתי לחפור. מה יש לך לעשות? אתה יושב בפנים, אין לך מה לעשות, שום דבר. אז חפרתי, הייתי בור של חצי מטר כזה, פתאום אני רואה... מתחיל לצאת מים. יוצא לצאת מים. אז הייתי מחלק מים, יושב על הבור, מחלק כוסות מים. אחר כך היה אופה אחד, אופה, רצינו לעשות עוגיות משהו לילדים שם, אבל אף אחד לא מבין לבנות משהו, לא ידעו. אז אני עבדתי בבניין, אז כבר ידעתי, עשיתי טיט לפני זה. אז אני יודע לבנות, אני יודע. בנית תלות. אז עשינו אדמה כזה, שם היה כנראה אדמה של דבק, משהו כזה. אז בנינו, עשינו מן כזה כוך, אחרי שגמרנו התחילו לקחת אנשים לרכבת. על הרכבת, ישר ברגל, אנחנו. כמה ישבתם שם? יומיים, שלושה? כמה ימים טובים. כמה ימים כך. אז התחילו טרנספורטים, הוציא. היה לנו פרנס, גיירים גדולים פעם. אז אתה לא יכול לקחת, לא לקחנו. אז לקחתי תרמיל גב עם כל מיני דברים. סחפתי. הגענו ל... פתאום הכניסו אותנו ברכבת, אין אוויר, 60 אנשים. 60 אנשים, זקנים, משהו כזה. אל תשאל, ודלי מים שמו שם. כמו לפרות, כמו לכלבים. נסענו, לא ידענו איפה נוסעים. פתאום רואים איזה שלט, עצרו, הרכבת עצרה, קרקוב. אז תקב ידעו שזה בפולניה.
אחרי זה, כנראה הרכבת שם גם כן צריכה מים לקחת, יש תחנות עם כזה צינורות שנוסעים בשביל הרכבת. מילא מים שם, ומילא נתנו כל קרון הכניסו עוד לי מים. אבל אל תשאל מה שידן, ואין לך אוויר. טיפסתי לצדק בין לישום קצת אוויר. אמרתי, זה לא, זה פה, זה פה. אם היינו עושים עוד כמה ימים, היינו מתים בתוך זה. אז אחרי כמה ימים של נסיעות, עוצרים באיזה מקום, לרדת, היה לפנות בוקר, מוקדם, מוקדם. הרכבת היה גבוה ולמטה היה גם כי גבוה היה שם. כן, זה עמוק. מסילה גבוהה, כן. כן, מסילה גבוהה כזה. אוח, אני ומי שאנשים קפצו, שברו רגל, שברו זה וזה. אל תשאר. אחר כך הולכים, איזה מקום. אז הפרידו בין גברים ונשים. אתה הולך שמאלה, אתה הולך ימינה. אז אני הלכתי ימינה. אחר כך שואלו, מי שלא יכול ללכת כמה קילומטרים, אז יהיה אוטו שיקח אותו. זה אוטו מסע. היהודי עושה חשבון, למה ללכת ברגל אם יש אוטו? אנשים קופצו על האוטו, אמרתי, אני לא הולך באוטו. אני לא נסעתי בברסקו באוטו, אני הולך ברגל. לקחו ישר מבירקנאו, שם היה 5 דקות נסיעה, אבל הרגשתי עשן, לא ידעתי מה זה. עשן שחור, איזה ערומה שם. אני השתגעתי מהריח. אוי, איזה ריח חריף כזה. שפכו אותם כמו זבל מהאוטו, עם הייבר כזה. כן. שפכו אותם שם, כמו זבל. היה מנדס אחד מהאימיתיר במודש. בא אחד עם דלי מים קרים, שפך עליו, על יד הדלת. הוא חייל או קטו? מאלו, מהאחראים שם. הוא תפס ממנו את המקל, נתן לו פליק, הרג אותו. אחרי רגע באו והורגו אותו, את המנדס. מה ירו בו? לא, עם מקל. אמרתי, וואי וואי, פה זה החיים של בן אדם, לא צחוק. לא שווה כלום. פה צריך להשגיח על הראש שלך ועל החיים שלך. היינו שם כמה ימים, פתאום בא אחד, אסס, ואומר, רוצים 500 פועלי יער, לעבוד ביער. או, אמרתי, זה תפור עלינו. זה טוב. שביער אתה יכול, יש פטריות לאכול, יש כל מיני דברים. הלכנו שם, איזה 500 איש כאלה. העיקר יצאנו מהמחנה הזה, יאללה לרכבת, נותנו אני זה חצי לחם כזה וחתיכת נגנית כזה, עלינו על הרכבת. בכל קרון היה חייל אחד, שומר. אסור היה לנו לקום, רק לשבת, מי שזז, סקר, אסור. הכי התחת, כבר אני לא יכולת לשבת, אתה צריך לצאת לנוח פה לשם. לא, לנוח, לשבת. הוא פחד מעצמו כנראה.
לפעמים גם נשתו פרויש ונפלתם ברכבת. הדלת היה פתוח. הוא ישן בדלת. נשים יום, עוד לילה, עוד יום. כאן איזה מקום. לפנות בוקר פעם את חושק עוצר על הכבת ירדת יורדים מתחילים ללכת בתור אני מסתכל איפה יערות פה איפה יש יערות לא יערות לא דובים איתם אני לא רואים כמה שיש יותר אור עם איזה עמודים של שמירות אני חושב שפה אנחנו נהיה נכנסים בבשר ואף היום מחנה נקי נקי היה. היה איזה שישה צריפים, שורות של מיטות, אחד על השני. אבל לפני זה, קודם נכנסנו בחצר. התיישבנו שם, קיבלנו קפה שחור. אמרתי, איזה קבלת פנים, קפה שחור. לקחתי מהתואם את הכביש עבור היה מר כמו המוות לא יכולתי לשתות אפילו זה לא היה קפה אפילו אולי שורש של יצים מי שעוד יאמר ממה עשו את זה לא שתי אז להתפשט מתפשטים עשו לך מספר עם עד כזה שכתבו לך מספר פה אחר כך נתנו לו איזה מטלית כזה עם חוק זה קצו פרציק דרזי ונפופציק צילמו אתכם לא אני לא יודע אני לא חושב בשביל המדים בשביל המדים עשו לו מספר אנחנו בקיבוץ. בגדים קיבלנו בשמה. בבירקנו. בבירקנו. אבל המספר לא היה. אז אחר כך תפרו, אז נתנו לנו מספר. שמה במחנה הזה. אתה עוד זוכר את המספר? זה כסומפרציק דרי זיבן ופופסיק. אולי אני צריך לשחק בטוטו ולהכניס את המספר הזה אולי אני ארוויח כמה מיליונים סידרו אותנו אותי הכניסו לקבוצה של בניין שם בוא נוביל עוד שם בשביל קצינים לא יודע, היה איזה מפעל של מישהו אז תמיד היו לו פועלים ממלך, יהודים ואיפה זה היה בגרמניה או בפולניה? בשלזיה הבנאים היו צ'כים אני חושב היה להם בגדים חומים בדיוק חום חום, כן? ואלו היו בנאים. עורתי בבניין שם. הם זורקים לבנים. היה איזה עד כזה, עד שמו לבני, עוד הזורק, השני למעלה תופס אותו.
ככה היו עובדים גם ברומניה או ב... אני יודע ברומניה. איזו שיטה גרמנית? לא יודע. היית מגיש? כן. היה מקומות היו צריך ליישר אמת את השטח. הייתי מומחה לזה. הייתי מקבל פרמיה. מה היה פרמיה? פעם קיבלתי 100 סיגריות מחורקה. פשוטה. אבל אחרי מה הייתי להדליק, הייתי מוכר את זה. 4 סיגריות בשביל מנה לחם. הייתי תקף שקיבלתי, הייתי, אתה רוצה סיגריות? הייתי לוקח מה. פעם חילקו מלפונים חמוצים, סיר כזה. כמה קילו, וזה 3 קילו אולי. מה אני אעשה עם זה? אתה יכול לאכול 3 קילו מלפונים חמוצים. אז ככה הלכתי, נמפתי לבא לכל שם. אבל מה היה בסוף עושים? כל 3 חדשים היו עושים סלקציה. בקשי, גבוה כזה עם כלב, זאב כזה, על ידו. הקאפו הזה שהוא עבד איתי, היה מנהל שלי, יהודי. הוא רק נראה שהייתי לבן כזה, כי הוא חשב אולי אני חולה. אז הוא לוחש לו, אז זה אמור, אמור. מי שמע? צביק. המילה שלו הציל אותו. אחרת מי יודע איפה, איזה... איפה היית נוחת? איזה נוחת, איפה הייתי נוחת? מה היה הסוף שלי שם? זה פחד היה, אתה יודע. שם היו עוד כמה אנשים עם בנים. לקחו את הרבא, הבן רץ אחרה. זה אתה יודע מה זה. אתה מכיר אותה. אתה נמצא איתו כל השנים, כל הזמן במחנה. כל המחנה היו שם הולנדים וסך הכל אחד נשאר בחיים. מה הולנדים? הולנדים. מתו יותר מהם מאחרים? כנראה הם היו מקודם. יהודי הונגרים לקחו בסוף, 44. היו כאלה שלקחו ב-41, 42, איך שכבשו. ומה קרה לקאפו הזה, אתה יודע? זה שהציל את החיים שלך? אני חיפשתי אותו, היה לו אחות פה ברמת גן. אחד שהיה טבח שם, הוא בנה בית ברחוב ז'בוטינסקי בסוף, בסוף הוא ואח שלו והיה טבח שם. ועשיתי שם תיקונים בטיח, לקח אותי. אז הוא אומר ללאון הזה שהיה קאפו שם, יש לו אחות פה ברמת גן, נתן לי את הכתובת. אז הלכתי, אמרתי לה, אם תדעו איפה לאון נמצא, תמצאו ממני, פסטרנק, זהו, זה. תודה גדולה ממנו שהצילו. אבל היא אומרת, הם לא יודעים ממנו שום דבר. אולי. או שלא יודעים, או שפחדים. לא, מההתחלה, מקודם, היה מצב רע מאוד שם, היה מרביצים, היו עושים צרות, קאפויים. כשאנחנו באנו למחנה, אז היה מצב יותר טוב.
לא היה כל כך גרוע כל כך שם במחנה. זה היה נקרא כאילו מחנה עבודה. באמת, ביום ראשון היינו לא עובדים, היינו מחפשים כלים, ניקוי כלים, כל אחד היינו נותנים בקבוק, שישו כלים לשים בבקבוק, ולתפור את המכנסיים, את החוצות, נתנו מחט, כלב אחד. היינו 10 מחטים בשביל צריף שלם של 120 איש. אז כמה כל אחד עובד מתקן, כמה צריך לוקח שעה. אי אפשר להעביר את המחט. אז הלכתי לצריף השני, היה אחד מהעיר שלנו, אחד היה לו מחט פרטי. זה היה דבר גדול. הלכתי אל בטי ממנו. נתני. אני מתיישב בפינה, אני מתקן אצלי את הז'קט, את החולצה עם הפסים האלה. נתנו פקודה לנקות, לתקן, אחרת הייתה מקבל מכות. בא לצהריים, הוא הולך לאסוף את המכתים, המחטים נעלמו. הוא ראה אותי שיש, אני תופר, מה? תפש אותי, התחיל להרביץ לי מכות, עד שיצא לי דם מהאף. הוא לקח את אבא, העמיד אותו רגל אחד עם מכות של המותקה. הצדיסט הזה. זה היה יעקובוביץ' שאתה מחפש. יעקובוביץ'. הייתי תופס אותו, הייתי דוקר אותו על המקום. אז היא אמרת, מה אכפת לך מאבא שלי? אתה בא אליי, אני כאילו שלי לא עזרתי לך. אבל מה אתה רוצה עם בן אדם מבוגר? תמיד אותו רגל אחד ועם מרקוש להחזיק לי ידיים ממעלה. זה סדיזם. בטח. אבל הוא נעלם, אני לא יודע איפה הוא נעלם לחולר הזה. לא יושב בפרנקפורט, מי יודע? יכול להיות, ואז יכול לדעת איך הוא יושב הכלב הזה. אבל אני שמעתי שלאון הזה, שהיה המנהל שלי שם, שמעתי אולי באמריקה נסע, אני יודע. אם המשפחה לא רוצה להגיד, אולי לפעמים מחפשים אותו, יש כאלה שעשו דברים רעים, מחפשים אותו. היו נשים אכזרים, היה שם איזה פולני גוי, במחנה. היה לו יד אחת, כאן, עד כאן. אם זה היה נותן מכה, עם היד הזה, החצי יד שלו, עמדנו במסדר והסתכלתי הצידה. ואיפה הוא בא, מאיפה הוא בא, אני לא שמתי לב. הוא נתן לי פליפ כזה עם היד הזה. ראיתי כוכבי. אחד היה מסכן, היה לו מחלת נפילה. זה היה בחורף. בדצמבר זה מה שכבר היה, דצמבר זה כבר קר ושלג. פתאום בן אדם נפל, התחיל לקפוץ ככה. התחיל לקפוץ ככה. אני לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. לא יודע מה, שאחר כך כמה רגעים אז הוא התעורר. נתנו לו משהו ביד, אני חושב שיעזיק, אני יודע מה. פתאום נפל כאן, בולץ כאן. אבל לעמוד בפיג'אמה הזאת, מטוסים, בקור כזה,
הכל אוכל חיים. וזה סתם בשביל הטרטור? לא, כאן היום הלכת, עכשיו עבדת ככה. אבל בבניין מה עשיתי? לקחתי שק מלט. עשיתי וסטלה מזה, בשביל הראש, חתכתי כאן, לבשתי, קניתי חוט ברזל, קשרתי, וזה מחימם אותי. אחרי שהנייר, שם היה חמש ניירות שם, שקי מלט, אצלנו זה רק שלוש. שם בגלל הרטיבות כנראה עושה חמש שורות של ניירות הייתי, אוהבי. וכשאתה לובש את זה כמה פעמים אז הוא מתרקח, הנייר הזה מתרקח, אז כבר שוכב לך על הגוף יותר טוב. אז כל היום עבדתי ככה. בלילה שלפני שלוחים המחני הורדתי את זה. אני אומר, שם בדלת עמדו, אני מקל. ורואה משהו בולט, אני שובר לך את הגוף, את הראש. סיפרת לי, זה היה איזה מפקד מחנה שהיה מזיין אסירים? מהגרמנים? או מה זה היה? לא, מחנה. איפה? ברונצלו. בונצלו. כן. היה לו שני בחורים. מי זה היה? מי? אסיר פוליטי או מה? כנראה אסיר פוליטי היה. היה לו איזה משולש אדום כאן. כנראה אסיר פוליטי היה. אדום או ורוד? אתה לא זוכר. אדום, אני חושב. בריון כזה. אז הוא נהיה אחראי, הוא אחראי. כן. היה לו שני בחורים פולנים נחמדים, בחורים, אני חושב שהיו תאומים, אני חושב. היו שמנים, טובים, אוכלו, והוא נתן להם לאכול. היו משוחררים מעבודה? לא, הם לא יצאו מהמחנה. רק טיפלו בצרכים שלו. כן. היו חלק, האחד, שתיים או שלוש חבר'ה עובדו את היצרים של האססים שם, של הצבא, ששמרו עליהם בחוץ למחנה. על יד המחנה. שם צחצחו להם את הנעליים, את המגפיים, ניקיון, אז עובדו שם. אלה גם כן, היה להם טוב. היה להם אוכל, מה שהם השאירו אוכל, אוכלו. שאריות. כן, היה להם אוכל. פעם עבדתי על יד הציף של האלה. הציף היה נמוך. זה היה התחלת החורף. אני רואה קערה כזאת. קערה כזאת לבנה, מלא עם תפוחי אדמה. כנראה החבר'ה האלה שעבדו שם הכינו בשביל חברים שלהם מבחוץ. שעברו שם, אז היה נותן להם, כנראה ככה זה היה. לפולנים היה להם גם כן מאותו עיר, מאותו זה, חברים. אני עובר שם, בחור, היה כפור. כל הלילה ישב שם בבשרו, אבל הקישקה קלקל, אמרתי יצחק, להיכנס לקחת את זה, להיכנס. אז הייתי בדילמה ככה, להיכנס, לא להיכנס. אז אמרתי, יהיה מה שיהיה, נכנסתי, שמתי רגל מהחלון, היה חלון פתוח. לקחתי את הצלחת הזה, היה צריפים על עמודים ככה,
שם. עשי תחת לכמו כלב, תחת לציף, תחת למודים. עם הקרח, עם הכל, התחלתי לאכול. אבל אכלתי את כל הסיר הזה עם קרח. בסוף רחצתי את הסיר, את הקערה, והחזרתי אותו. שלא ירגישו שאלה. שלא ירגישו מישהו גנב. היה שם כרוב, כאלה כרובים גדולים. היה מקלט שם ומלא כרוב, והיה חלון למטה. ראית את הכרוב, מהחלון. זרק את האבן, שנשבר החלון. היה חלון כזה קטן. חכיתי, חכיתי קצת, חכיתי קצת. אף אחד לא בא, לא שמע. הלכתי, הוצאתי כרוב כזה. ביד, עד החלון היה הכרוב למעלה. הרימה. הוצאתי כרוב. אבא שלי עבד גם שם, לא קרוב. נכנס לפנינו תחת לצריף, האוהל, הצריף הזה. אכלנו כרוב כזה, אולי 5 קילו. כרוב כזה. אבל אכלנו את זה. בן אדם רואה בביב, הוא לא מסתכל על החיים שלו. לא מסתכל. העיקר לאכול, שאפילו תמות יהיה סביר. תמיד התפללתי, אם אני אמות, שאני אהיה שבע בכל הפחות, לא למות רעב. פעם בא אחד אליי, לא באותו מחנה, מחנה אחרת, עם סטייק כזה גדול, בשק, שניתן לו מנה לחי. אני אומר, רבני, מאיפה יש לו סטייק כזה בשר? מבושל או לא מבושל? מטוגן. אני אומר, מאיפה יש לזה סטייק למכור סטייקים כאלה? מנה גזרת. היה נראה כמו תחת של בן אדם. הוא חתך בטח מאיזה תחת של בן אדם. שם, כנראה עבד במקום כזה, כנראה. אמרתי, לא רוצה. תאכל כזה דבר. שם בקריסמוס, היה קריסמוס. כן. אז עשו לנו קציצות, אבל אני לא יודע מאיזה קציצות עשו. מכלבים, או מכסוסים ביתים, או מי לא יודע ממה, אבל היה קציצות. נתנו כל אחד קציצה, לקריסמוס היה. כן. היהודים שם, הפולנים, הם עשו הצגה. ככה, בצריף. כן. ואי בן זה בן זה כיון. אוי אין. אוי יחב, זיבן קינדר. זיבן קינדר. יוי אין עוד רחמונס. ואי נזיבן קינדר. Oh, jeden neu schenkt ein Gedank. Schadl schon, was? Achri, kola balagan, ala zerot, az. Efo Elohim aya, ששרפו את האנשים, efo הוא היה? Ja, אני אאמין לו. Ja, kol buba, maishis. הכניסו להם בראש, וזה אלוהים, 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 אלוהים. אבל באופן יחסי, מה שהיה במחנות אחרות, שעברנו בנסיגה, מה שראיתי, שאנחנו היינו במצב, לא רגיד 100%, 80% לפי הם ראי כאן, ככה עניים יצאו לבלטות כאן השם.
אבל לא עובדו, רק ישבו לחכות למוות. לא עשו כלום. ושו ככה... עד שמית. אוי, אוי, אוי. איזה אנשים, הייתי שם, מה מיו. נכנסתי בצ'ק, אבל הייתי אולי אני אמצא משהו, מכיר או משהו. אבל איך אתה יכול להכיר פרצופים כאלה? אתה לא יכול להכיר בן אדם. לא נורמלי. אוי, אוי, אוי. מי שלא עבר את זה, סיפורים זה סיפורים. אבל שובר על השולחן, קיבל דיזנטריה, הייתי רוחץ את המכנסיים כל יום, כל יום. הייתי יושן על זה בלילה, על המכנסיים רטובות, שלבוקר שיהיה לו פחות יותר יבש. אם היה לי אורז, אבל באיפה. כל הזמן החזיק מעמד יפה, היה כל. אני פחדתי שהיה לו קיבה מהבית, בבית ירד לו הקיבה, והיה עם חגורה כזאת מיוחדת, עם קרית, היה מרים את זה, היה לובש את זה. אז פחדתי שזה, כשהגענו לשם, הכל הייתי צריך לזרוק. פחדתי שיהיה צרות מההתחלה. אבל היה עבר בסדר, עד שהגענו לשם. איזה מחנו קורא אריק. שם קיבלתי את ה-25 מונקות. מה, ממה עשית? שביקשתי עוד צלחת מרק שלא נתנו לי, שעבדתי לפחם, לסחוב שם את טריילר עם פחם. ונתנו חצי חבית מרק, היינו איזה 20. אז הם ראו שהם מביאים מרק, אז כל אחד עמד בתור. לא היה מישהו שיגיד קודם אלו שעובדו. מי היה ראשון קיבל צלחת, טוב. עד שהשגתי כלי שאני יכול לקחת מזה. איזה פח, משהו. אז כבר המרק היה דליל למטה קצת. אז נתן לי. אז אמרתי לו, אני מגיע לי, אני עבדתי, אז סחבתי פה. לא מספיק. בואי. מי שהרביץ לי, אני לא זוכר. אבל כבל כזה, כבל של שיש, יש בזה חוטים חשמל, כזה, כזה, עם זה נרדים בזה. יא, בואי, לא יכולתי להתרגם, הלכתי ככה לארבע, עד המיטה שם. שם סורחו אנשים, בין עשו שירות אנשים, שירות ריב. והדליקו כך. מה זה היה, אנשים שהוציאו להורג או שמתו ממחלות מקומיים? מי מתו? ממחלה, מזה, מה שמתו. שם איזה צריף הכניס אותו, משם כבר יצא את המת. שכחתי עצים שם בשביל זה גם כן. ראיתי אנשים שזורקים ככה באורך, שמים עץ, שורה עץ, שורה אנשים. הם מדליקים את זה. מי יודע אם לא היה אבא שלי שם. איי, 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 לא חשמה בזה.
בן גוריון בא שם, בבזה שם, עלה על שולחן, הוא קטנצ'יק. כן. הוא קטנצ'יק, עלה, עמד על שולחן, התחיל לדבר ביידיש שם. טמטם את הראש של הצעירים האלה, אז מה אנחנו יודעים? ידענו משהו, לא ידענו כלום. ידעתי מישראל משהו, מפלסטינה, לא ידעתי שום דבר. אז זה ככה, זה שם ככה, וזה, וטוב, וחיים יפים. זה עשה מפלסטינה הזאת גן עדן. אז טוב, נלך לשם. היה אחד מתיר גמורי שאיתי יחד אומר, לא, אני נוסע רק לאמריקה, אני לא הולך שום מקום. היה חייב, אני שם עושה בית חרושי של בגדים. שם התחיל לעבוד שם, במחנה, עושה כסף, היה עושה חליפות לאנשים. היה עוד אחד שותף, ליטווק אחד. סידרו מכונת תפירה ותפרו. אומר, אני לא נוסע שום מקום, רק למד. חבל שלא ברחת להם באנטוורפן. חבל שלא ברחת באנטוורפן. יהיה גדולה, יהיה יפה גם. אז מה הייתי עושה שם? לא היה קורה משהו, מי יודע? הרי מישהו רצה לחתן אותך שם, לא? שם הייתי הכרנו ברחוב שם. שמעתי שמדברים יידיש משהו כזה. אז הוא הביא אותי הביתה, אני ועוד אחד, התפלקנו מהבית הזה, יצאנו להסתכל מה נעשה בעולם. אז לפי הריח הלכנו עד הים שם. שם ראינו את הביזנות, כל האורש. בחורות יפות? כן. אבל לא היה לכם כסף. אין כסף, לא היה כסף, הכסף נתתי ליהודיה הזאת. בדיסלדורף. דיסלדורף, כן, אז לא היה מה כלום. מה אתה עושה? בלי כלום לא יכול לעשות שום. בלי כסף. אז שם פגשנו, היה שני יהודים, הלכו שם, כלום. אז הזמין אותנו הבית. שאלו, מי אתם? מה? היה להם... שני בנות, פתאום הן מגיעות. תראה מה שעשה לי המלאך, הוא נשק אותי פה. רק מרגביזם. לא, אני יודע איך דיברו שם, פלמית אני יודע. פלמית מדברים שם. הנה דעת, גביזם דודס, התעסקו איתו. שם באים ימיים תקב מחפשים את זה. אמרתי לך, פה זה לא מקום שלי. אין שילוב. אין לי יותר טוב להמשיך הלאה. אתה אחרי המלחמה היית באנטוורפן? מה? אחרי המלחמה היית באנטוורפן? אנטוורפן? כן. איך הגעת? אני... הלכנו מגרמניה, נשענו לעלייה עם הבריגדה. אז הם העבירו אותנו קבוצות קבוצות מגרמניה. איך קראו את העיר הזה? על יד הגבול הולנד. יש איזה עיר שם. הגענו לשם. אכן? לא, לא. הגענו לשם.
ללקחו אותנו באמבולנס. הסבר מה? הסבר בתור האמבולנס של הבריגדה. נסענו לעיר הזו, היינו איזה 16 איש שהפיצו באמבולנס. בחורים ובחורות. והכבישים היו בסדר או היו מפוצצים? לא, הכבישים היו בסדר. נסענו לגבול, אז שם היינו 16 איש, אני חושב, משהו כזה. אמבולנס התקלקל בדרך, הוריד אותנו בשדה, פעם משטרה צבאית של הבריטים, פורה אמבולנס צבאי. כן. מה עומד בשדה שם? אז בדקו פה, ולא יודע מה היה, אז עזבו. עד שבאו לקחו אותנו אחר כך איזה משאית מהצבא גם, מהבגד. לקחו אותנו עד עד הגבול. והיה לכם בגדים נורמליים? רגיל. נתנו לכם. לא, היה לנו מה שהיה. מהג'וינט? מהג'וינט, היה לנו מה שיצאנו משם, מהמחנה. אז נסענו מאמבולנס, אמבולנס התקלקל, אחר כך הגיעו איזה משאית, נסענו עד הגבול הולנד-גרמניה. שם באו של הבריגדה, הרגישו את המנהיגים של הצבא הבריטי, כובע, כאילו בריגדיסטים. אז עברנו את הגבול, נסענו עד עברנו את הולנד, הגענו לאנטוורפן. בבוקר מוקדם ירדנו מהאוטו, אחר כך הם באו, היו חוליות אחרות גם כן, לא רק מקומות אחרים, לא בבת אחד, זה כל מיני פה 10, פה 20, ככה, אחר כך היה בית מוכן שם גם פרפן, שני קומות או שלוש קומות, בבוקר מוקדם שהיה עוד חושק, ירדנו מהם מסעיות, נכנסנו לבית, עכשיו מחיתו לנו אוכל ומיטה והכל, היינו שם איזה חודשיים. ומצא חן בני חיים? היה. לא נתנו לנו לצאת מהבית. פחד. רק עם הבריגדה, עם שמירה של הבריגדה, יצאנו לאופרה. כי קונו כרטיסים בקומר הזה, אתה הסתכלת למטה. ולמה לא נתנו לכם לצאת? כנראה שלא יברחו. לא שמרו עליכם, אלא שמרו שלא יברחו. כנראה, ככה היה. היו לוקחים אותנו איזה דגן החיות, ככה בקבוצות. שלא תעשו מרד, אבל... שאלוהים נמאס לנו שם. ולא חשבת להרים את הרגליים ולהסתלק? אבל איפה תסתלק, אבל... אל מי תסתלק? כמה יהודים היו שם, אבל זה, מי יודע? אם לא יהודים, אז איפה תפלט? לגויים? אף אחד לא הסתלק שם. אבל מה? הייתי טיפש, היה לי הרבה כסף מרקי. הייתי עושה מסחר עם סיגריות. הייתי קונה סיגריות, מוכר סיגריות. הייתי קונה בגן מהחיילים הבריטים, היו מביאים מוכרים סיגריות. איפה? בצלע היה גן ציבורי גדול, אז היו באים חיילים עם סיגריות מלא, קונים בשקל כנראה, קונים בזול ומוכרים ביוקר. הייתי קונה סיגריה מרק, הייתי מוכר את זה בשני מרק. כל יום הייתי מרוויח כפול. לא ישנתי במיטה אף פעם. מרכבת נסעתי מצלע לברגן ולזן, שם מוכרתי וחזרתי. למחרת
כל הזמן הייתי בנסיעות, ישנתי ברכבת, לא ישנתי במיטה. כל פעם השפלתי את הכסף שלי, עד שתפסו אותי משטרה צבאית. היה... החייל ברח, אז ברצו אחריי, לא אחרי החייל. אז היה לי כסף ככה מוכן בשביל 100 סיגריות, 200 סיגריות, קופסאות. שאפשר לתת מהר. מהר. בכיס הזה היה ככה, בכיס פה. היה לי נעליים כאלה של הצבא. כן. מצאתי שם איזה מקום, זוג נעליים של ברטמאכט, אני יודע מה היה. הם גבוהות כאלה, הייתי מכניס כסף גם פה. הכל... אז ככה בדקותי, ואני לא הרגשתי שהוציאו לי את הכסף מהכיסים שלי. או, הייתי מבסוט שלא לקחו לי את הכסף. אני הייתי כל כך מבובה כנראה, לא שמתי לב. כמו עוד קייסים. אז אני אומר, מה, אני באתי לעשות ביזנס, מה אני אחזור בלי רווח? אין דבר כזה. אז אני רוצה לראות חייל בא, יש, אני מחבק, אין כסף, אין, פה אין, שם אין, פה אין. אין כביני מטר, לקחו לי את הכסף. אז פתחתי את השרוכים, הוצאתי מפה את הכסף. התחלתי לקנות מזה, אני מוכרח להרוויח. מה זאת אומרת, איך אפשר דבר כזה שאני לא ארוויח? אז קניתי... והיה לי שחום, שם, כמה אלפים, כך, טוב. אין בנק איפה לשים, מה שהיה היה בכיס. קניתי. נשאר לי כסף, אז לפני שנסענו להולנד, גבול הולנד, בלגיה, אז הייתה שם הבית, ישן אולי לאחת איזו משפחה יהודית. אישה לבדה הייתה יהודיה, שיש אחרירה מהמחנות. אז היא גרה דיזלדורף. דיזלדורף, כן. דיזלדורף, אמרו להם, היה לי הרגע. דיזלדורף, כן. אז שם גרה אישה אחת, לבדה. אז ריחמנו עליה, אז הוצאתי את כל הכסף, שמנו לה לשולחן, כולנו. אז שבאתי מה של כסף נתנו. הגענו לבלגיה, שם לקחו את המרקים האלה, יכולת לקנות כל מיני דברים. מצלמות, כל מיני דברים. אמרתי, נו, שמוק, לגעתי את הכסף, יכולתי לקנות. אבל מה לעשות? הלך. אז באנטוורפן היינו שם עד מרץ, היה נובמבר, דצמבר, ינואר, פברואר, שלושה חודשים כאלה היו שם בחורף, עברנו את החורף, במרץ, סוף מרץ בערך, הביאו משאיות, נתנו לנו איזה כרטיס כאילו פליטים. איפה זה נשים לצ'ילה, לזה, לזה, לזה. מין כזה בלוף. נסענו שיירה כמה מאות איש. באנטוורפן היה עוד בתים כאלה שהיו. יצחק הנדל היה שם, מינדו, בניין אחר. לא רחוק מאיתנו, בניין לא רחוק. זה כנראה היה זה בית של יהודים כנראה. היו. אבל אוכל הביאו לנו את בגד עד הראש. לא יחסה לנו כלום. כבשים הביאו, פיקלינגים, איזה אוכל מה שרצית. אז נוסענו מאנטוורפן אחר כך בלי. ואביב צהל התחיל להיות אביב, יצאנו עד מרסל. איזו אונייה? אחד. אז לא בתוך
על המעל הגדול, זה בצד איזה מקום, איזה צד. הגענו לשם, אני הייתי בין הראשונים, היינו שם, ללות על האונייה. מתחילים ללות, ללות, שם עמדו צבא, מי שבא ראשון ירד למטה. עשו צטבעות בתוך איזה אונייה של בהמות, אני אשר ישן, הקורות מסביב היה קשורים עם חבלים. איזה אונייה, ריבון השלום. היה חצץ למטה. הייתי למטה כמה קומות לרדת, עד שאתה יורד שם. הכוס טבעות של חצי מטר, והיה מעבר ככה. עם הרגל הייתי צריך להיכנס שם. אמר לי שפה למטה בתוך הים, ככה הראש שלי. אני תפסתי, עד עליתי עד למעלה. אין אוויר שם. אז התאפסתי עד למעלה, היה שם האוויר יותר. בנו שם פיגומים. מה? פיגומים הם בנו. בתוך האונייה. לא פיגום. כן, הצטבעות כאלה, כל חצי מטר הצטבעות כאן. ואחורה שמו את הבגברים, ואונייה ראשונה, וקדמית שמו את הבחרות לחוד. אבל משך הנסיעה התברברו כבר. היה בגן שני. העיקר נסענו אותה. יום נסענו קדימה, יומיים אחורה, שלהתחבות שם בכל מיני מקומות. שהבריטים לא התפסו אותם. אני לא יודע על איזה דגל נסענו. פנמה זה דגל. פנמיה היה שם. אז נסענו עד מרסל עם המכוניות, התחלנו לעלות על האונייה. עד שהתמלא האונייה, כולם עלו למעלה, התחיל לנסוע. כשנסע היה המים שקטים, אבל אחר כך התחילו הגלים. איזה גלים של שלושה קומות. היו באים על האונייה, אמרתי, אוטוטוטוט, בא אלינו, נותן, פונק באונייה, המים נשוויץ בתוכו, בתוך האונייה, אל תשאר, ואנשים התחילו להקים, נותנו שקיות של נייר שהקיעו בתוכו, אל תשאר, נסענו מאנטוורפן עד חיפה שלושה שבועות, זה הרבה. מה? בלי להתרחץ, בלי כלום, הקאות שם, אין לי כלום, אל תשאר. עד שהגענו לפני חיפה, תפסו אותנו, אנגלים. אז ניירות טואלטים, הכל זרקנו בים, הם האלים תפסו במים, נתפוס ניירות, אולי תעודות, מי יודע מה יש שם. תפסו במים, עשו לנו, היו ניירות טואלטים. הגענו, הביא אותנו עד חיפה, משחקת, הביא אותנו עד חיפה. שם ירדנו. אנגלים לקחו אותנו לעתלית, מחנה שם. אז באו הקליינטים, קונים סוסים, בהמות. מכל מיני זרמים פה, מקיבוצניקים, מכל המפלגות האלה. יש כאלה שלא רוצו ללכת לקיבוץ, לא. אז חילקו אותם בעיר, במדגן, כל מיני מקום, נתנו להם איזה חדר. אז אותנו היינו כמה חבר'ה, היינו ביחד, קראו איזה גרעין נוחם. שיר נוחם, אני יודעתי מה זה נוחם ומשמוקם. אז נסענו משם, התחילו לשחרר. כנראה יש עשו הסכמים, כנראה, עם הצרטיפיקטים, כמה נותנים להיכנס. היה להם גם כן
מלאי של כמה נותנים להיכנס, חלונות וכמה שרוצים. לפי שתקח, סרטיפיקט הם נותנים לרדת אלף וכמה יהודים להיכנס במשך שנה, וזה, אלן כמות. אז אחרינו כבר לקחו אותם לקפריסין, לא נתנו להיכנס. אז שם לקחו אותנו לאוטובוסים, הקליינטים האלה, נוסעים. אני רואה אותו, אוטובוס נוסע כל הזמן בוואדי. מה אני אלו, בואי איפה נוסע לזוזל, עד מעט נגיע בתוך אדמה. נוסע, עד מתחיל לראות את הים. הנה, חיפה שם, אני רואה שם היה בוואדי, אני לא יודע עד היום הזה. כל הזמן למטה. עד שהגענו לאשדוד יעקב, הכניס אותנו, היינו איזה 30 חבר'ה, לקחו אותנו לאשדוד יעקב. היה שם גרעין של רומנים, איזה 30 חבר'ה, אז צירפו אותנו לזה, כאילו לגרעין להתיישבות. זה היה באפריל הגענו לשם לאשדוד יעקב, זה היה כבר לפני פסח בדיוק. אני זוכר פסח עשינו באשדוד יעקב. הגענו לשם, מתחילים הכלבים האלה. נתנו צריף, מיטה, מזרון של הסוכנות, קהילה כזאת, היה שם הרבה יתושים. בחום, אל תשאלי איזה חום היה שם. עמק הירדן שם. 40-50 מעלות. תראי, ראית, האוויר היה יותר. למחרת חביבי מתחיל לסדר לך סידור עבודה. לא, באו קודם איזו אישה, תראה לי מה הבאת, איזה דברים יש לך, מה שחוסר, מוסיפים לך. הבנת? כן. היה לי גופיות, כל מיני תחתונים וזה וזה, רשמו כמה שיש לי, מה שחוסר לי היה הוסיפו לי הכלבים האלה. הבנת, אם היו צריכים לתת מה שצריך, אבל לחסוך לעצמם בשני הסוכנות, הם קיבלו כסף. אז לא נדמה, הכניסו זה מה שהיה לו, עד כדי קטנוניות היו. בגדי עבודה הם נתנו שני זוגות, לא זוג אחד. אחד לעבודה ואחד מלוכלך. הם עשו כביסה. שמו לך מספר, היה לך מספר. הם קרצו את הכביסה ושמו האלה תיבה. זה שלך. אז גמרנו עם זה, למחרת עושים סידור עבודה. אתה תלך שמה, אתה עולד שמה, אחד מהמטבח, אחד מתי בננות, אחד מתי מי של הענבים, קרב. יושקה עבד במאפייה, הוא אופה. השני עבד במטבח אחד. אני הכניס אותי למתי בננות, לעשות צלחות. צלחות כאלה. שם באותו זמן, בננו תאכל הרבה מים שלי. צלחות ולזה ממלאים עם מים. ושם היינו 10 חבר'ה שם בשורה. מתי בננו תראו לי את הסוף שלו. אתה מתואר, כופר, אבל אתה לא מגיע לסוף. אז שמו אחד ותיק של הקיבוצניק, הוא היה מומחה כבר עם הטוריה, לבוא בטוריה. אנחנו היינו לא רגילים. קיבלתי אבל לא איזה, התנפח במים, בלוטות עם מים. אין גופייה, אין שום דבר, רק בתחתונים היית עובד. כל 10 מטר היה קד של חלב, היו פעם קדים של חלב של מתכת. תה עם חלב כזה, תה אנגלי כזה, עם כוס, כל 10 מטר היית צריך לשתות.
אתה מזיע שלא תתייבש. כן. יאללה, אבל בן אדם צעיר עוד סובל. כמה הייתי בן 20? משהו כזה. פתאום בשבת השחורה. יום בהיר אחד, באו לכולנו את תעודת זהות, לכולם. נשאלו האנגלים, מאיפה אתה, מה אתה, מאיפה אתה, להגיד רק אשדות יעקב. איך קוראים לך אשדות יעקב, מאיפה באת אשדות יעקב, רק זה. אז בלילה הם עקפו את הקיבוץ, ביום בבוקר התחילו להיכנס. חיפשו גם נשק שם, כאלה מכשירים כאלה. ומי היה קבלן גרוזמן, אמרת אחד, לא? שלא שילם לך 40... גינזבורג קראו. גינזבורג? כן. לא שילם את כל הכל שבוע עבדתי, לא שילם רק חצי. שאני לא הברחתי. הוא תפס אותי בזמן שעשו את היציקה ההוא, הוא ראה שאני אופר טוב. כן. אז הוא שלח את כולם ואותי ישיר. כן. אז עבדתי שם אצלו. אופר. ואיך קיבלת ממנו את הכסף בסוף? בסוף שהייתי כבר חייב. כן. אז נשאר לי חייב איזה 40 לירות. איפה מצאת אותה? אז הייתי, העבירו אותי לגליל פעם. כן. אז אני הולך לחופש, היה לי רובה, נתנו לי לצאת עם רובה אז. אז אני עומד שם בחיפה באיזה מקום. הייתי... איפה זה היה? נסעתי כאן, נסעתי לחופש, אני עמדתי טרינג. באי לאוטו מסע עם חצץ, אני עוצר, הוא נעצר. אני עולה למעלה, אני את מי רואה, אדון גינזבורג. הייתי מבסוט, אני עולה לאוטו מסע ידו, נוסעים. הוא מספר לי סיפורים, פה ושם, פה וזה. מסר, שפך את החצץ, הוא גר בכרמל, הוא היה גר בכרמל, היה שם בית, דירה יפה, אישה עם בנות, מסודר יפה. הגליציאי נבלה. אני לא ירד מהאוטו, עד שהגיע הביתה. הוא נכנס הביתה, אני אחריו. אני מתיישב בקורסה שם, רובי כך. הוא מביא לי כוס קוניאק, אני יודע מה, שתי. אני לא שותה, אני לא שותה קוניאק, לא שום דבר. אני לא רוצה שיטמטם לי את הראש, זה מטמטם. בטח. אני לא שותה קוניאק, לא שום דבר, באנגליזם. גיב לי בפרסיק שקל, פרסיק לידר. חומנשט, וחוסנשט, ירגן שענדו, הרויס ביסס נשאיר מהי דפרציק שלי. אשתו עומדת ומסתכלת ככה. אז אני עושה לי, היה לה ביינט גם כן, אז היה ביינטים כאלה. אני מוצא ביינט, אני שם, אז טרק. היא מסתכלת, שמר, גיבים, גיבים. אני נושא את הבריח, אני משחק עם הרובה ככה. זה עושה רושם. שימן, גיבן, חומנשט. אז בסוף מצא לי 20 לירות. אמרתי, לא 20 לירות, אני, אדון גינזבורג, אני לא יודע אם אני נשאר בחיים אחרי המלחמה או לא נשאר מלחמה, אבל אני צריך את הכסף עכשיו. חלם על הקלט ופלה, אם קונים ופלט, ואין לי, הנשמה יוצא לי. כן. אני אתן לי מה שמגיע לי.
אז אשתו לחצה לה. הוא אומר, טוב, הרגי בור. הוא יצא, אחר כך חצי שעה הוא חוזר, נתן לי. הוא אומר, אני לא יוצא מהבית שלך עד שלא תיתן. אני אשאר פה. אז מה אם הוא צריך אותי שם? אי אפשר. איזה כלבים היו אנשים. היה בוגד באשתו, לא? לא היה, בבניין היה לו שפה, רחבה כזאת, היו באים זונות אליו. אה? מחיפה. מה? מחיפה היה מביא אותם. לא, באו מתל אביב. העבודה שהוא עבד בבני ברק עכשיו לפניין. ואיזה זונות היו? עולות חדשות או... אני יודע. באו. דיברו איש. אני יודע איך דיברו איתו, מה דיברו איתו, אני מסתכל, זה לא היה מעניין אותי. הראש שלי היה בדברים כאלה. בסוף פשוט רגל שם, בבניין הזה. בנה, פתאום בחורף ישנתי במחסן של הזבל, של המלך. היה לו אוהל כזה, מכוסה עם בלם הבלוקים כך. ישנתי שם. הפרזנט מהגשם היה מתקפל כך. ואני שמוק כזה היה מתחתף. הדרך הפציין היה טיפ, טיפ, כל פעם. וכל השמיכה במשך הלילה היה לי רטוב. שכל עד עכשיו שלי, אני אשים מקל. להרים את זה, שירד המים. עד אחר כך אני תפסתי, ואיזה שמוק הייתי, לא עשיתי את זה. למה לא שמתי מקל שם? אבל אחרי שכבר נגמר כל העסק, נזכרתי בזה. אבל אנשים היו עצלנים. איפה שהיית הולך לחפש משהו ראשון לאיזה מקום, איזה מפלגה אתה? איזה מפלגה אתה? חשבו שטרוריסטים או מועצל או... הם פחדו גם להכניס זרים. הייתי בחור לבד. רק מה אחד עשה לי טובה. היה לו מסעדה קטנה, מהירוליץ קראו לה. נכנסתי אליו, באמת לא היה לי גרוש. אמרתי לו, אדוני, אין לי גרוש, תן לי משהו לך. ונתן לי. עזרתי לו, אחר כך התחלתי לעבוד, אז עזרתי לו. אז הייתי אוכל שם אצלו כל פעם. הוא לא ידע לעשות חשבון. היית אוכל כמה דברים, הוא עושה כתיב, זה על נייר, ככה. היה מחבר, היה... לא ידע לעשות לחבר את זה. אז תמיד אחרי זה לקחתי את החשבון, אני מסתכל, זה פחות, פחות כסף. לרעתו הוא היה. לרעתו. היה מחבר מאיזה זה, טוב. אני הייתי לוקח את הזה והייתי בודק כמה. תמיד לרעתו. לא אמרת לי. לא, מה אני אגיד לו? שמוק יגיד לו? היה טוב שיעשה כמה יותר טעויות. אם אנשים ככה, אתה צריך להיות גם כן חזיר. ובאשדות יעקב לא היית איתן? לא, שילכו לדזל. למה? משדרקים גדולים. היינו שם גרים, היו לפנינו שם איזה 30 בחורים, בלי בחורות, בלי כלום, לא אלה. הרומנים, טיף רומניה, אלה ממולדובה, ממולדוביה. איזה טיפוסים אחר מטרנסילבניה, בהונגריה. זה טיפוסים אחרים. זה לא המנטליות. מה ההבדל? המנטליות. אז צירפו אותנו איזה 30, הונגריה ומצ'כיה, מטרנסילבניה, כאלה שמדברים
לחם רומנית, מה שקרה אותו קשר. צירפו אותנו לחבר'ה, עשו גרים בין 60 חבר'ה לצאת להתיישבות. כאילו, היינו שם כאילו גרים כזה. אחרי זה דרשו שיביאו להם בחורות. הרומנים האלה, הוותיקים האלה, יותר ותיקים האלה. אז הביאו קצת כמה זבלות. מרומניה, שם זה זמן שכבר אף אחד לא רוצה לראות, לנגוע בהם, אז הולכו להם שם. אז הם התחתנו איתם. אז עשו ישיבות שהבחורות הם צריכים לישון עם כל אחד. שלא אחד יהיה ואחד לא. שכל אחד צריך להסתיים. אחד בא אליי, ואני הייתי בבנת חברים, אז בא אליי אחד מהבחורות, אני צריך, איך אני יכול לשכב עם הבן אדם הזה? היה אחד חיה איזה צ'כי, בול יום כזה. הוא איזה חיה חיה. היא פוחדת ממנו. אז אמרתי לו, מישהו מכריח אותה. זה הכל בהסכמה. אז מה, בהסכמה שכבו עם כל אחד לפי התור או מה? מי שמתחשק לו, אז הוא לוקח, אומר לו, בואי. ולא היו נחמדות? מה? לא היו בחורות נחמדות? לא. בכלל חובר הנשק בדרום לבנון. בסוף הם מצאו ביניהם, הרומנים האלה, התחתנו. ונשארו בקיבוץ? לא. יצאו, עבדנו שבתות, קנינו רדיו, היה להם חדר, חדר כזה, חדר תרבות נקרא. עבדנו שבת אחד כולם, כל אחד עבד שבת, אז הקיבוץ קנה לנו רדיו. איזה רדיו כזה. ניסחו אותנו, אז בא אחר כך השבת השחורה. אתה זוכר את השבת השחורה? אנגלים כתרו את הקיבוץ, בבוקר התחילו להיכנס. אז לקחו לנו את החברים שם, את תעודת זהות, שאף אחד אין לו תעודת זהות. אמרו, אם שואלים אותך מאיפה אתה, מה אתה, תגיד רק אשדות יעקב. למה נולדת אשדות יעקב? ואיזה שם נולדת אשדות יעקב? לא יותר. שמחסים את המסעיות בטבל וגש, זה גם... אז הוציא אותנו לשטח של פלחה שם, את הגברים. אני לא יודע מה היה, שם תופסו אותי, לא יודע מה רציתי לברוח, אני לא זוכר בדיוק. תופסו אותי, ארבע אנגלים, אחד יד פה, אחד פה, אחד ברגל הזה, אחד ברגל הזה. בפלחה שם יש קוצים האלה. סוחרים אותי, הראש שלי הזה, האף שלי נכנס בקוצים, על הפנים שלי. אז עשיתי ככה סיבוב, יצאתי בידיים שלהם, מאנגלית. היה לי נעליים חצאיות, אתה עושה כזה, אז הוא נשאר עם הנעל ביד. סיבוב. אז הם חשבו שאני, מי יודע איזה מפקד שם, שאני... הקצין משם צועק, יאללה, משוגע, אני יושב. על זה, אני פאק את ג'ויס, אני יודע משהו ממה שם, תתפסו אותו. תפסו אותי, הכניסו אותי במשוגיע. שם עמדו שני חיילים עם טומיקה, מולי, כך. אני אומר לך על זה. ואחר כך הביאו עוד אחד, השיבו אותו על ידי. אז מאשדוד יעקב נסענו עד אתלית. מאתלית, באתלית עשו לנו צילומים עם מספרים, עם הכל. שוב פעם נשב בתוך המשוריה, נסענו עד רפא. אתה יודע מה זה רפא? זה רפיח. רפיח, חיילים שם, מחנה גדול של הבריטים. הנגרים כאלה גדולים
של גודל של מטוסים או מה זה היה? זה בשביל מטוסים היה, בשביל מה? משהו שטח גדול, כל אחד, המון כאלה. נתנו כל אחד אלונקה, אבל שם ביום זה היה בסדר, היה חם. אבל בלילה היה קר, קפנו מכל. אז נתנו לנו שני שמחות, אוסטרליות, שמחות צמר, משהו טוב. לא היה מספיק, קור כך קור היה. ואתה יושב על הרצפה, אז זה יהיה עוד יותר קר, זה לא הייתה ישיבה. אז נתנו עוד שמחה. ביום היינו מתעסקים, היה שם לבני סליקט, כל אחד התחלנו עם מסמר שם, אחד עושה ספר, אחד עושה כל מיני פיגורות עם מסמר, היו יושבים לחומרים, אני עשיתי מפרה, מפרה כזאת גדולה. זה מה שידעתי לעשות הכי קל. עם מסמר, כל פעם חופרים, חופרים, עד שיצא משהו יפה. רגע, אנשים עשו דברים יפים, פסלים גם כן. הייתי שם איזה חודש. אז התחילו לשחרר קצת. דבר אחד אני מסתכל, שלא הספקתי לי לברוח, ללכת לאנגליה. זה מה שאני מסתכל. עשיתי חשבון, מה, אין לי מקצוע. סוחר אני לא יכול להיות, מה תהיה סוחר בלי כלום? צריך כסף, מאיפה תיקח כסף? אז יותר טוב ללכת ללמוד מקצוע, שם ילמדו אותך בחינם. ויתנו לך לחיות, לחיים, ובדירה, ובמקום. אז לא הצלחתי, המזל לא שיחק. אבל שם היה יכול להיות טוב. מי יודע, חבר'ה אלו, השלושים האלו שהצליחו ללכת, יש להם חיים טובים. שעשו בארגז את הביטון. מאיפה קיבלת את העבודה הזאת עם השאנצים? סתם, אני יודע, אני לא זוכר מאיפה קיבלתי, אבל רצתי בבני ברק עד לתל אביב לנסוע לעבור בשביל דירה. לא רציתי להפסיד יום שלא יהיה לרבע. למה? שילמתי חצי לירה בשביל לינה. חצי לירה ליום? חצי שקל לירה ביום ולילה, בשביל לילה. הזכרתי איזה מטבח כמו פה, שמו לי מיטה. היה להם מסעדה, הם לא השתמשו במטבח. שמו מיטה, אז שילמתי חצי שקל לירה בשביל לילה. היה לי ארונות האלה בשביל ברים שלי. וכמה אנשים הרוויחו לחודש? כמה הרוויחו לחודש? הכי הרבה 40 לירות. ומתי זה היה? ב-46 או מה? 46, כ-47. 40 לירות. אני הרווחתי, עבדתי בבניין שם, הרווחתי לירה 70 ביום. כן. ההנדלרים, יצחק הנדלר, הוא עבד באיזה בפארק דיסקאס, שם היה בית חרושי של סבון. דודים כאלה גדולים ובישלו סבון שם. הרוויח 90 שקל, 90 גרושים ליום. אשתו עבדה בדובק, הרוויחה איזה 70 אגורות ליום. שניהם הרוויחו כמה נלבחתי לבד יותר. בבניין השימו הכי הרבה. בתעשייה לא הרוויחו שום דבר. יזיל הזול בתסלם.
ככה עוד שילמתי חצי לירה בלילה, אז היה לי חצי לירה. אז לאכול צמצמתי, מה אכלתי? היה לחם, היה כלחם כזה. קניתי לבן או שמנת או חלבה, או קניתי כאילו לענבים, אכלתי עם לחם, זה משהו. במשך שנה חסכתי 100 לירות. אתה יודע מה זה 100 לירות? מה עשית עם זה בסוף? עכשיו, התגייסתי לצבא, אז דרך כל פעם הלך עוד לירה, עוד לירה, עוד לירה, עד שנגמר. קיבלתי אחרי השחרור 30 לירות. ולך? אחרי השחרור לך? לך, קיבלתי. מה עשית בצבא? מה עשית בצבא? הייתי רגם. רגם מרגמות מסייע. איפה בגליל? במשולש הייתי. חטיבת אלכסנדרוני. היינו בזה. איפה שעבדול נאצר. ירק סוידן או מה זה? איך קוראים שם? פלוג'ה. פלוג'ה. היינו מרביצים שם פגזים בלי סוף. אבל בסוף הם יצאו שלמים. מי יצא שלם? המצרים. יוצאו עם ברנקרים כאלה, מלובשים יפה, ואני לא יודע, אנחנו גלבשנו מאות של פגזים. כאילו שלא נגע בהם. אולי אלה בונקרים שם, מי יודע מה. ראית את נאסה? אני, כשיצאו, היינו בסביבה. שם היינו, אז הלכתי, היה פרידות, היה לנו פרידות שם, היו סופים, היה בוץ שם, בוץ כזה, שברגל אתה לא יכולת ללכת. היה נדבק הבוץ, אתה לא יכולת ללכת. בוץ כזה דבק. כמו טיט של זה מין דבק, כמה שאתה לובך, נדבק יותר. דק, דק, דק כזה. נדבק יותר. מתחלק עליו, כמו חמאה. אז אני זוכר, היה שם פרידות, לקחתי פרידה, עליתי עליו, ושם היה כשיצאו המצרים, משם ראיתי אותם. את הקצבה שיצאו, שיירה. עיראק סודן, שם היה מלחמה חזקה, עיראק סודן, במשטרת עיראק סודן. הייתי שם. זה הפלמח. זה הפלמח היה שם, כבש אותו. כמה פעמים עשו התקפה הזאת. פעם השלישית הצליחו. אבל זה בטח שטח חלק, לא אי אפשר להסתתר בו, שום דבר. שטח... מדבר. כן. כמה פגזים, אני חושב שמזה לא שווה. לא נתנו לנו לסתום אוזן, לא ידעו שום דבר, זה היו שמוקים, לא ידעו. אתה חושב שלנו נתנו לסתום אוזן? אתה חושב שלנו נתנו לסתום אוזן? גם לא. אני לא יודע, אבל זה צריך להיות תורת תם לחימה, צריך להיות איך בן אדם להשגיח על זה. שום דבר. היו שם בשטח, כל הערים שם, הערים וזה, היו בוודיות בדואים. היה להם פרה, היה זה. אז פעם הלכנו לנקות את השטח. היו שני אחים מוגרים, היו במחלקה שלי. הם ירדו, אני היה לי MG34, מכונת ירייה. אז אני ישבתי בצד עם זה, זה לא, אתה לא יכול להיות עם זה, אז זה חיפוי. כן. ירדו למעלה, אלה שיהיה להם רק קרובים, היו. אז הוא עשו, בדקו את הבדואיות. אין להם. היית רואה הבדואים שם עם ספונים כאלה. כן. אני אומר, כאילו... מה
מה הבדואיות עשו? צחקו? לא עשו שום דבר, לא עשו שום דבר. היו בשוק, היו בהלם. בוי, במור, ניאו, מה אני... איזה נועים שנגעו בהם. על מוגיע של רשית המסים שלאחר שנחשפת... אז גירשו, היה להם פרה שם, תרנגולות. אז אנחנו אספנו תרנגולות, עשינו חפלה. נרצח. אבל המשטרה סגרה את התיק. אז מה היינו עושים? עגלות ופסים היינו מוכרים ועושים, היה לנו קופה פלוגתי, כסף, פלוגתי. אחד התחתן, אז נתנו לו מתנה מהקופה. כן. היה לנו קופה רצינית. הייתם גם עושים אמבושים? הייתם עושים אמבושים? אחרי זה העביר אותי לדוד 300 של הביל של הדרוזים לגליל. אז היינו שם, היינו אמבושים לחת נגד הסתננים, לתפוס הסתננים. היינו שוכים, היינו חוליה של ארבע חבר'ה, היה לי MG 34, עוד אחד עוזר, ושניים היה להם אחד אוזי, סטן היה עוד לא היה עוד, סטן ורובה. אז היינו שוכים על האדמה והם שומעים עם מי שהולך. יש העלים היבשים, אתה שומע, אתה שם באוזן האדמה, אתה כמו טלפון, אתה שומע. אז מה היה? היה רומני אחד על ידי הזה מספר 2 שלו. היה נוחר, איך שנשכב, התחיל לדחור. המסתננים ברחו, לא ברחו. לא הצלחתי להרוג אחד. החבר'ה היתר הביאו כפרות. כן. לא הצלחתי, רבי אדם. אחר כך שלחו איתנו שוטרים. כל חוליה היה שוטר על ידינו, שחף. עם אקדח, אבל הוא פחד כמו, היה רואה את כל הלילה ככה, השוטר. ראיתי את האקדח עושה בקות על הרצפה. אמרתי, הנה, המדינה, ואני הייתי מתרגז. שישתוק, הייתי עוד כל הזמן מהיר אותו, שקט. בואי שיצחק, אני אומר, איזה פנים יש לנו, אנחנו לא תופסים אף אחד, איך זה? הייתי מתרגש. היה לנו קצין דתי, גם מזרח, בחור נחמד מכפר סבא. הוא אומר, חבר'ה, אתם לא מביאים אחד חי, אני לא רוצה בלגן איתם. אני רוצה תביא אותם בשכיבה, לא בעמידה. אם המשטרה יגיד, אם שם המשטרה, שאנחנו לא נרוג אותם. משטרה יכירו, שישגיח עלינו. הבנת? המשטרה אם יגידו לכם משהו, תגיד אתה משטרה, אנחנו צבא, אל תתערב. אז הוא אמר, אל תביאו אף אחד חיים, רק מתים להביא. ומי שגונב בשביל מפעל בעצם עושה לטובת המדינה, ולכן זה לא פשע. אחר כך זה עבר לאיזה מין שחיתות... אבל שם היינו בפלוג'ה, אז ישנו בכלביות. אתה יודע מה זה כלביות? לא. חופרו באדמה, שמו פחים, כיסו את זה, ורק כניסה אחת היינו בשביל... מקום לשלושה אנשים להיכנס שם. ושם הגשם, היה חורף. ואתה לא יכול ללכת עם הרגליים. עם הבוץ, זה הרג אותי. הייתי בשמירה. הייתי בשמירה ולילה שמו
שם המטבח היה שם עם אוהל כזה. בלילה אני מסתכל ככה למעלה, על האופק, אני רואה כאילו ששם אנשים הולכים על הגבעה, למעלה, כאילו שהולכים אנשים. אני מסתכל ואני רואה אנשים דמויות הולכים. אני לוקח את ההווה, יורה. אחרי כמה זמן פתאום מופיע לפניי בן חושך, אתה יודע איזה חושך מצרים. הוא אומר, אדוני, אל תראה, זה החבר'ה שלנו. איך בא בדיוק אליי, כמו שראה שאני יריתי מאותו מקום, אז הוא בא בדיוק שם. סיירים היו כנראה. אני אתפחד. בדיוק עדה אליי בא, אולי שניים שלושה מטר. מי ידע בדיוק איפה אני נמצא. ראית דבר כזה, שאני לא אראה, שהם עשו, הם כנראה עשו סיור שם מסביב היו המצרים בתוך מגודר. היה פחיות כאלה בגדר, אם מישהו נוגע אז הוא מצלצל. לפעמים יש איזה כלב או איזה שועל הולך. היה שם איזה קיבוץ שכבשו? נקבה, לא כבשו, אבל הם סבלו. סבלו מוות שם. קיבוץ נקבה, היה לי מזל שיצאתי מהקיבוץ אשדות יעקב. למה נכנסו סורים שם? נכנסו שם הסורים. היה לי עוד בחור שבא איתנו לארץ, הוא לא יצא, נהרג שם. בח שלא מחפש אותו, אמרו, הוא כבר הלך קקי. טוב שיצאתי שם. אבל היה לי מזל, כל החיים שזה מזל. בצבא אתה נמצא, אני חושב, אני אף פעם לא ביקשתי שישלוח אותי איפה שאני רוצה. מה שבא בא. פעם מצאו, רשמו בן יחידי. אז נשמתי, אני בן יחיד. ואיזה בן יחיד? בן יחיד. מה, אני באתי פה למות? יש לי משפחה? יש לי בשביל מי ללחם? תיקו סומו, מה זה? עשיתי חשבון ככה. אין לי בית, אין לי דירה, אין לי כלום. מה, אני סתם בשר תותח. נכון או לא? כן. השתחררתי מהצבא. ב-50 התחתנתי. בתור חייל משוחרר היה מגיע לי שיקום. אני גרתי אצלם בווילה, בריאלם בילה בבני ברק. אז קיבלנו חדר שם, חדר אצלם. אבל מה, כדי לקבל שיקון, שמנו בכל מיטה, כאילו שאנחנו יושבים שם. הבנת? אז באו מהמשרד השיקון, מהצבא, בדקו, אישרו לי שיקון ברמת החייל. שם היה חדר וחצי, בנו שיקונים כאלה. כנראה היו פרוטקציונרים שם, אני הולך פעם להתעניין מה יהיה ביפו שם, במשרד השיקון, הוא אומר, אתה נכה? לא, רק לנכים. אז כל היתר הלך. בשביל זה מה הלכתי לבנות שם בסטדיון? ולמה דווקא בניתם במקום ההוא? איפה? באצטדיון. איפה אחר? לא היה מקום אחר. יש פתאי.
בשר תותחים לארץ. הרבה מתו במלחמה מהאנשים? שהביא אותם, בטח. נלחמו בלטרום שם, על היו החיים על מוות. לקחו אנשים, לא ידעו אפילו להשתמש טוב עם רובה. בלי מניעת מים, בלי כלום. הכניסו אותם, לך. זה בן דוד שלי, זה של מיריאם, של גימפל, הוא נראה שם. הבן דוד שלי מאיר, נפל גם שם. שם שלחו אנשים למות בלי חשבון, אה? רצו לתפוס את השטח. איך תופסים שטח עם אנשים בלי רובה, בלי שטח? רואה, אבל אמרו, מה הם ידעו לו? זה לא היו מומנים. לא היו מומנים טוב. איזה יום או יומיים נתנו להם ללמוד עם רובל, איך להכניס ולראות. באו מהמחנה, ניצלו מהמחנה השמדה ומחנה. הוריד אותם מעוני הישר למלחמה. לך. משכנים כאלה. ממש בשר תותח. הרבה מתו. אני הייתי, זה היו פלוגות דתיות גם כן. אני התגייסתי, עשיתי חשבון שבשבת ייתנו לי חופש, בדתיים. בשבת אחת אני רואה שלא נותנים ללכת הביתה. עוד שבת לא נותנים הביתה. אז התחלתי לשם בשבת. אז הוציאו אותי. וכל יום ללכת להתפלל, לקום מוקדם, גם להתפלל וגם להתגלח. היית צריך להתגלח. אמרתי, זה לא בשבילי. ולהתפלל וזה, ואתה לכו כביני מטרי. מה אני צריך? זה עול, זה בזבוז זמן.